בגדי המלך החדשים. היה היה לפני שנים רבות מלך אשר אהב כל כך בגדים חדשים עד אשר בזבז את כל כספו על מלבושים נהדרים ומרהיבים. הצבא לא עניין אותו כלל, כבר שנים לא ביקר בתיאטרון או באופרה, ועל מסעות צייד עם הציליו ויתר ברצון. הוא היה מאושר באמת רק כאשר הציג לרעבה גלימה חדשה ונוצצת. לכל שעה משעות היום היה לו בגד שונה. הוא חושב שעל מלכים אחרים אמרו המלך בישיבה או המלך בהתייעצות. עליו יועציו נהגו לומר המלך איננו פנוי כרגע, הוא בארון הבגדים. Thank you.
בעיר הגדולה שבשלט המלך התנהלו החיים על מי מנוחות. בכל יום הגיעו אזרחים מערים אחרות לעבוד ולבקר בה. יום אחד הגיעו לעיר שני נוכלים שהתחזו לחייטים וסיפרו לכולם שיש ביכולתם לטוות אריג יפה מעבר לכל דמיון. לא זאת בלבד שהצבעים מרהיבים והדוגמאות נפלאות, אלא שהאריג הזה תומן בחובו תכונה פלאית של ממש. כל אדם שאיננו קשיר למשרתו, או סתם אזרח נדיר בטיפשותו, לא יוכל לראותו כלל. אלה כנראה בגדים מדהימים, חשב לעצמו המלך. אם אלבש בגד כזה, אוכל מיד לזהות כל עובד בארמון שאיננו קשיר למשרתו. אוכל להבדיל בין החכמים לטיפשים בממלכתי. קראו לחייטים, הכינו לי בגד כזה מיד. המלך העניק לחייטים כסף רב על מנת שיתחילו עוד באותו היום. שני הרמאים קיבלו אולם גדול, הניחו את מכונות ההריגה והעמידו פנים שהעבודה החלה. אך לא היה אפילו קצה חוט על הנול. הם דרשו עוד כסף לקניית משי וחוטי זהב ושלשלו הכל לכיסם. מדי יום ישבו באולם המלכה עד רדת הליל וסובבו את הנולים הריקים שוב ושוב ושוב. מעניין כמה התקדמו החייטים, חשב לעצמו המלך כעבור כמה ימים. אך את מי ישלח לבדוק? הרי הטיפשים והבלתי מוכשרים לא יראו דבר. לגבי עצמו לא היה לו חשש קל שבקלים, כמובן. אך לא ראוי שהמלך ישלח את עצמו. אשלח את בחיר שרי, שר נאמן וזקן, טוב לב וחכם. אין איש מתאים ממנו למשימה. השר הזקן נכנס אל חדר המלאכה, איכן ששני הרמאים עבדו במרץ ליד הנולים הריקים. אלוהים אדירים, חשב לעצמו, פוקח את עיניו יותר ויותר, מתאמץ לראות, אינני רואה דבר. אך הוא החריש ולא אמר מילה.
החייטים הזמינו את השר להיכנס בחביבות רבה, הם הצביעו על מכונות האריגה הריקות ושאלו את דעתו על יופי האריג. על הצבעים שבחרו, על איכות העבודה, והשר הביט והביט ולא ראה דבר, משום שלא היה דבר לראות. האם אני טיפש? חשב לעצמו. האם אינני כשיר להחזיק במשרתי? לא. אסור שמישהו ידע שאינני רואה את האריג, חשב לעצמו השר. אז מה דעתך? שאל אחד החייטים. נפלא, מרהיב, ענה השר. הצבעים נהדרים, הדוגמאות מאלפות, העבודה משובחת. אומר למלך שאהבתי מאוד את הבגד. והחייטים היו מרוצים עד מאוד, חייכו והודו לשר על טוב טעמו וליבו. לפני לכתו דאגו הרמאים לציין שוב באוזני השר, בפרטי פרטים, כמה מיוחד ויוצא דופן האריג. השר האזין בקשב רב והבטיח למסור כל מילה למלך, וכך עשה. למחרת דרשו החייטים עוד כסף לרכישת משי וחוטי זהב. כל מה שקיבלו לקחו לעצמם ועדיין אף חוט אחד לא עלה על הנול. כעבור כמה ימים שלח המלך כבר קצר רוח מעט שר נוסף, נבון ונאמן, לראות כיצד מתקדמת העבודה. גם הוא, כמו השר הראשון, לא ראה דבר, כיוון שלא היה דבר לראות. זה לא הגיוני, חשב לעצמו. טיפש אני לא, וודאי שאינני כושל בתפקידי. אסור לי לומר מילה. הגלימה נפלאה, אמר לצמד הנוכלים. עבודה משובחת, נהדרת, סיפר למלך. השבועה התפשטה לה, והעיר כולה דיברה על הבגד הפלאי שנהרג בארמון. המלך, כבר חסר סבלנות לגמרי, החליט לגשת ולראות בעצמו. אסף סביבו פמליה קטנה, כולל שני השרים שכבר שלח, וצעד ברוב הדר אל אולם המלאכה. החייטים ישבו ליד הנולים הריקים, מסובבים אותם במהירות אדירה. ראה, אדוני המלך, הצביעו שני השרים הנאמנים, איזה יופי של אריג, אלו צבעים מדהימים, איזו מלאכת יד משובחת. שניהם היו בטוחים מעבר לכל ספק שכל הנוכחים בחדר רואים את האריג מלבדם כמובן. עיניו של המלך חשכו. מה זה? אינני רואה דבר. האם אני טיפש? האם איני ראוי להיות מלך? זה הדבר הנורא ביותר שקרה לי. כמובן שמפת מלכותו לא יכול לומר דבר, ועל כן פנה אל הנוכלים וקרא בהתפעלות, רבותיי, ברכותיי, זו הגלימה המרהיבה ביותר עליה נחו עיניי מעולם. כל אנשי פמלייתו הביטו והביטו ולא ראו דבר.
וזה הגיוני, כיוון שלא היה דבר לראות. אך כמובן שלא העזו לסתור את דברי המלך, והצטרפו לקריאות ההתפעלות שלו. המלך ציווה, בעצת יועציו, להכין את הגלימה למצעד שיערך כבר למחרת. שם יציג אותה בפני עמו. לצמד הנוכלים העניק מתנות יקרות ערך, ואת התואר החייטים המלכותיים. בלילה שלפני המצעד, נשארו החייטים באולם המלכה ועבדו ללא הפסק. הנרות בערו והנולים סבבו, וכולם ראו שהם עסוקים עד מאוד, לחוצים להספיק להכין את הגלימה עבור המלך. לפנות בוקר, האריג שאיננו קיים, הורד בעדינות מעל הנול, נגזר בתנועות מספריים מומחיות באוויר, ונתפר בחוט ומחת בלתי נראים. לבסוף הכריזו, ראו, הגלימה מוכנה. בבוקר הגיע המלך עם פמלייתו, אחד החייטים הרים יד אחת באוויר, כאילו מציג בגד לרעבה. בבקשה, אדוני המלך, הנה הגלימה, הנה השובל, החפתים לשרבוליים, האבנת למותניים, העליונית לכתפיים, האריג קל כנוצה. ייתכן ואפילו לא תרגיש שאינך לובש דבר. אך אל חשש, אדוני, זהו רק אחת מתכונותיו הנהדרות של הבגד. כל אנשי הפמליה התפעלו בכל רם, אף על פי שלא ראו דבר, בעיקר משום שלא היה דבר לראות. אדוני המלך, תוכל ברשותך לפשוט את בגדיך על מנת שתמדוד את הגלימה? ביקשו הנוכלים, והמלך פשט את בגדיו והתייצב מול הראי. בתנועות רחבות באוויר סבבו סביבו החייטים, מצרים במותניים, מסדרים את האבנט, מחליקים את שולי השובל. נפלא! מרהיב, מתאים לך בצורה מושלמת. על אוזנו של המלך לחש שר המצעדים, אדוני המלך, המצעד מוכן, והשיירה מוכנה לצאתך. אני מוכן, אמר המלך. אין זה בגד נפלא? והוא פנה פעם נוספת על הראי, מתאמץ לראות משהו, אך לשב. משרתיו נעמדו מאחוריו, ובתנועה דמיונית מלאת הוד הרימו באוויר את השובל של הגלימה, וצעדו בעקבות מלכם אל המצעד. ולא היה ביניהם אדם אמיץ אחד להודות בכך שאיננו רואה ואיננו מרגיש דבר. וכך צעד לו המלך בשיירה המלכותית במצעד, וכל האנשים בקהל, וכל הצופים ברחובות ובחלונות הבתים קראו, ראו איזה יופי, בגדי המלך מדהימים ממש, איזו גלימה מרהיבה, איזה שובל ארוך ומרשים, שלמות של ממש. איש לא רצה להודות בטיפשותו. איש לא רצה להראות שאיננו כשיר למשרתו. מעולם לא התקבל בגד חדש של המלך בחזו התלהבות. ואז הצביע על המלך ילד אחד קטן מהקהל וצעק בקולי קולות, הוא עירום! המלך הוא עירום! אביו חזר על הקריאה וכאש בשדה קוצים, קריאתו עברה מאדם לאדם. בתוך שניות הקהל כולו צעק, המלך הוא עירום! גם אנשיו של המלך החלו מתלחששים ביניהם, לאחר מכן בקול רם יותר, בתוך זמן קצר הצטרפו לצעקות, המלך נרעד. פנה ועדים ומבושה, אבל הוא חשב, אין ברירה, אני אצעד כך עד סוף המצעד. זה הדבר המלכותי לעשות. והוא הרים את ראשו בגאווה והמשיך לצעוד. אולי מעט זריז יותר בצעדיו, ומאחוריו
המשיכו לצעוד בשרתיו. ידיהם אוחזות בשוליו הדמיוניים של השובל של הגלימה, שאיננה קיימת כלל.